כבוד נשיא המדינה, מכובדנו ראובן רובי ריבלין, ברוך שובך משליחותך, יושב-ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, ראש הממשלה, חבר הכנסת בנימין נתניהו, חברות וחברי הכנסת, מכובדי כולם, יום השבעת ממשלה חדשה בישראל הוא בדרך כלל יום חג. יום חג לדמוקרטיה, יום חג לרצון העם בבחירות, יום חג לישראל. היום, לצערי, זהו איננו יום חג, והיום הזה איננו יום של שמחה. העם מביט בממשלה החדשה, אדוני ראש הממשלה, וזו לא הממשלה שהעם רצה. זו אפילו לא הממשלה שחצי העם רצה. אדוני ראש הממשלה, השותפים הטבעיים שלך, כייסו אותך, ולכן לא הקמת ממשלה, הקמת קרקס, קרקס נתניהו, ממשלת חטוף כפי יכולתך, ממשלה שהוקמה ברגע האחרון ממש, כמעט בחצות הליל ועל חודו של קול, ממשלה שהוקמה בכל מחיר ולמטרה אחת ויחידה, כדי שאתה תמשיך ותשרוד בכיסא ראש הממשלה. הקמת, אדוני, ממשלה ללא דרך וללא מצפן. ממשלה בלי חזון, בלי קווי יסוד אמיתיים, תראה איך חיפפת בהקראת מטרותיה, בלי תוכנית עבודה, ממשלה בלי תקווה. אדוני ראש הממשלה, הבחירות הסתיימו והן מאחורינו. נותרנו אנחנו, מנהיגי הציבור האחראים, לאסוף את השברים ולרפא את הפצעים ולאחות את הקרעים. מופע ההיסטריה שלך ביום הבחירות לא יישכח עוד זמן רב, וסיפורי הבדים שהפצת על האוטובוסים שמגיעים לקלפיות, וההסתה והמדנים שחוללת כנגד חמישית מאזרחי ישראל, 20% מאזרחי המדינה, שאתה ראש הממשלה גם שלהם, יישארו צלקת מבישה ומכוערת עוד זמן רב. השמעת ביום הבחירות דברים שאסור לו, לראש ממשלת ישראל, לומר על אזרחי ישראל, גם לא בעבור ניצחון בבחירות. איך זה ייתכן שראש ממשלת מדינת היהודים ידבר כך על אנשים, אזרחים, ויפלה בין בני אדם רק בשל דתם? קנית שלטון בשקר, ראש הממשלה. אמנם התנצלת על הדברים, אך זה היה בשפה רפה ולא בתום לב, זה היה מן הפה לחוץ. מההדר הביתרי לא השארת רגב על רגב. מההדר הביתרי... חברת הכנסת מירי רגב, אני קורא לך לסדר בפעם הראשונה. מההדר הביתרי לא השארת רגב על רגב. זאב ז'בוטינסקי היה מתבייש בך, גם ממשיך דרכו. מנחם בגין היה מתבייש בך. ניצחת בחירות בכל מחיר, אדוני ראש הממשלה, וכעת הקמת ממשלה בכל מחיר. חבר הכנסת מיקי מכלוף זוהר, אני קורא לך לסדר בפעם הראשונה. הכל כדי שתמשיך ותישאר על הכיסא עוד ועוד ועוד. ואחריך המבול. לשם מה? לשם מה? יש לי כבר שלושה קוראים לסדר, גברתי. אבל הם, בשונה אולי מן המתפרעים, הבינו את הרמז, ובינתיים, כן. בינתיים שומרים על השקט הראוי לראש האופוזיציה המיועד. בבקשה, אדוני, ימשיך. 9 מיליארד שקלים שילמת מכיסנו לשותפיך הקואליציונים כדי שתצליח להישאר על הכיסא על חודו של קול ממש ברגע האחרון. 20 מיליון שקלים לכל חבר כנסת. 42 יום של מסע ומתן שבהם התחייבת וזיגזגת, התרברבת והתקפלת, איימת וזחלת. חבר הכנסת פרוש, אני קורא לך לסדר בפעם הראשונה. מספיק,
מספיק. ואחרי מסע ומתן כזה אתה חושב שאתה הוא האיש שזכאי להשיא עצות לעולם כולו איך מנהלים מסע ומתן יותר טוב עם איראן. אז שתדע, דרכי היא לא דרכך, דרכנו היא לא דרכך. אני עומד בראש המחנה הציוני, שהוא האלטרנטיבה לליכוד בהובלת המדינה. אני עומד בראש תנועת העבודה, שיש לה מניות יסוד בהקמת המדינה ובביסוסה. תנועתי היא התנועה שהכריזה על הקמת המדינה. מגל וחרב, דונם אחר דונם, חומה ומגדל, עלייה אדירה מכל קצוות תבל, עד שהגשימה את חזון הנביאים וכיסופי הדורות. אני עומד בראש תנועת העבודה שיחדה מחדש את ירושלים בירתנו הנצחית. אני עומד... חבר הכנסת קיש, אתה קורא לסדר בפעם הראשונה. חבר הכנסת זוהר, אתה קורא לך לסדר בפעם השנייה. אני עומד בראש תנועת העבודה שמנהיגיה, אבות האומה, אף פעם לא ראו את עניינם האישי לפני טובת המדינה. ואני עומד בראש מחנה שיש לו אחריות לגורלה ולעתידה גם כשאיננו בשלטון. ואנחנו מחויבים להתייחס לקווי היסוד שרפיסותם בנוגע ליחסים עם שכנינו בולטת ומהדהדת בכל רחבי תבל. רק היום ראינו שוב פיגוע נפשע בגוש עציון, ומכאן שלוחה ברכת החלמה לפצועים. במעמד כינון הממשלה הקודמת במרץ 2013 אתה אמרת, ואני מצטט: הממשלה החדשה בישראל מושיטה ידה לשלום עם הפלסטינים. ישראל תהיה מוכנה לפשרה היסטורית שתסיים את הסכסוך עם הפלסטינים אחת ולתמיד. בחלוף שנתיים, אדוני ראש הממשלה, רק שנתיים, מה נותר מכל זה? בר אילן ובר מינן. אין מסע ומתן מדיני, אין יוזמה מדינית, אין אופק מדיני, ולעומת זאת בשטח מתרבים כאמור הסימנים לאימות מתקרב. חבר הכנסת קיש, אני קורא לך לסדר בפעם השנייה. את חדרי המסע ומתן מחליפות זירות התכתשות ממועצת הביטחון בניו יורק, עבור דרך בית המשפט הפלילי הבינלאומי בהאג, הקמפוסים בארצות הברית ועד הפדרציה הבינלאומית לכדורגל בשוויץ. העוינות לישראל בעולם גוברת, ישראל מבודדת מתמיד, יותר ויותר גופים מחרימים את תוצרתנו, מוסדות אקדמיים מוחרמים, ושיהיה ברור, אין כוונת הדברים, אין כוונת הדברים שרק או בעיקר ישראל אחרית למצב. נהפוך הוא, לפלסטינאים החלק העיקרי בקיפאון. אבל, מר נתניהו, זאת המשמרת שלך. אתה ראש הממשלה, ממנו מצפים אזרחי ישראל לפתרונות, ליוזמות, לתנופה מדינית. על זה נאמר, עוז לתמורה בטרם פורענות. אינך יכול להפקיר את הזירה המדינית. ולאור זאת, אני מציע לך, אדוני ראש הממשלה, לא להמשיך ולהחזיק בידך את תיק החוץ כפיקדון. תן את תיק החוץ כבר הערב לשר ממפלגתך. שום מנהיג הגון לא יצטרף לקרקס נתניהו שהקמת ברגע האחרון ועל חודו של קול, רק כדי להנציח את המשך שלטונך. הדבר הטוב והנכון לעתיד ישראל שתקדם האופוזיציה בראשה אני עומד, הוא לנסות ולהקים ממשלה חדשה בישראל שאתה אינך עומד בראשה, או ללכת בדלת ברירה לבחירות חדשות. הדבר הטוב והנכון למדינת ישראל הוא לא לאפשר לך להישאר בכיסא ראש הממשלה בכל מחיר ולעזאזל המדינה. ולידידי שר האוצר המיועד משה כחלון, אתה ואני יודעים שאתה כבר מבין. הקרקס שאתה הצטרפת אליו הוא ממשלת מעבר עד הבחירות הבאות שמחכות לנו ממש מעבר לפינה. יותר משנתיים טרחת על תוכניות מפורטות לטובת הציבור הישראלי, למלחמה שאין חיונית וצודקת ממנה ביוקר המחיה ויוקר הדיור. השגת הישג מרשים בבחירות, חבר הכנסת כחלון,
שנינו יודעים שלא תוכל להוציא את התוכניות שהגית אפילו מהמגירה. במקרה הטוב תקים ועדה ותהיה כותרת בעיתון. אתה יודע, ידידי משה, שזאת ממשלה שתלויה על בלימה, על חבל הלוליין בקרקס. ממשלה שלא תעסוק ברפורמות או בשינוי או בתיקון. ממשלה שלא תביא מזור לזעקתם של תושבי דימונה השובתים, ולא תיקון למצוקתם של משפחות צעירות הנאבקות יום-יום כדי לשרוד בג'ונגל הכלכלי שנותר פה. הממשלה הזו תדאג מבוקר עד ליל רק לחיים עצמם, לחייה שלה, להישרדותה, לקיומה, לעבור עוד הצבעה בכנסת בשלום על חודו של קול עד ההצבעה הבאה. עצתי החברית, ידידי חבר הכנסת כחלון, שים לזה סוף כבר בהתחלה. תאמר את האמת לעם, שבחלקים גדולים שלו תומך בך ורוצה בהצלחתך. זו איננה ממשלה שתמשול באמת, וככה אי אפשר יהיה לנהל את המדינה. ממשלה שנולדה בקלקול גדול היא אונייה שכבר לא תגיע לחוף מבטחים. גם לך וגם לכל חברי הממשלה אני אומר, במדינת ישראל לא יכולה שיתקיימו בכפיפה אחת שתי דימונה. דימונה אחת שבה אחד ההישגים הטכנולוגיים המרשימים ביותר הוא מאבני היסוד של הביטחון הלאומי וקיומה של ישראל. ודימונה שנייה בקשיים כלכליים, מפעלים שנסגרים, אבטלה, מחסור בהשקעות בחינוך ובפיתוח. דימונה אחת שלא תוכל להתקיים ללא מעטפת ביטחונית שתכריע כל אויב שיקום עליה. ודימונה שנייה שהיא רק מנגנון ביטחוני משוכלל ורב עוצמה ככל שיהיה, לא תוכל להישען על עורף אזרחי חלש ומפורר ותהיה חסרת משמעות. רק דימונה אחת, זו המשגשגת, המפותחת, שמעניקה לילדיה חינוך מעולה, שההגירה אליה ולא ממנה, המצמצמת פערים חברתיים, שמגלה סולידריות וערבות הדדית בין החזק לחלש, בין החולה לבריא, בין הצעיר לזקן, בין הוותיק לעולה החדש מאתיופיה ומחבר העמים, ובו בזמן חזקה דיה כדי להגן עצמה על עצמה, היא התגשמות הציונות והערובה לקיומה של מדינת ישראל. אדוני ראש הממשלה, גם בנושא רצועת עזה הגיעה העת לגלות עוז בטרם פורענות. כל דברי הרעב שלך, שאתה חזק מול החמאס, שתמוטט את החמאס, תביא קץ לשלטון החמאס, לא עמדו בצוק העיתים ובצוק איתן. לא השכלת לעבור מהשלב הצבאי לשלב המדיני, ולהתחבר אל המתונים בעולם הערבי כדי להוביל מהלך מדיני מול הפלסטינים. התחקירים של מהלכי צוק איתן שהתפרסמו בשבועות האחרונים מטרידים ומדאיגים מאוד. בניית מנהרות חדשות ושיקום הישנות מדירה שינה מעיני הציבור בדרום ובעוטף עזה, הם שעמדו בצורה כה מעוררת הערצה בארוכה שבמערכות ישראל מאז מלחמת העצמאות. זכאים לתשובות ולפתרונות ברי קיימה ולמעטפת ביטחונית וכלכלית וחברתית ראויה. תושבי הדרום מבינים שלא עלה בידי הממשלה לספק תקופת רגיעה ממושכת באמצעות אלו בלבד ובלא הסדר מדיני כלשהו, והם דורשים ובצדק חשיבה אחרת ופתרונות אחרים. גם בגזרה זו אני שב ואומר לך, אדוני ראש הממשלה, עוז לתמורה בטרם פורענות. ישראל לבדה לא אחראית למצב במזרח התיכון, וראו כמובן גם את חזית הצפון, לבנון וסוריה, אבל זו המשמרת שלך, ועליך מוטלת האחריות המלאה והעליונה לנסות למנוע ביוזמה ובמעשה את המלחמה הבאה. כבן להיסטוריון, מתי תבין שמנהיגות היא לא ישיבה אינסופית על הכיסא, אלא ניסיון אמיץ לשנות את ההווה והעתיד ולחולל היסטוריה? האם זו לא חובתך, אדוני ראש הממשלה, לעשות הכל, הכל, כדי לנסות ולמנוע את המלחמה הבאה? אזרחי ישראל, בזכות רבים ורבות מכם, סיימנו את הבחירות עם הישג עצום.
אמנם לא הוטלה עלינו המשימה להרכיב את הממשלה, אבל המחנה הציוני בראשותי, שהוא ברית בין מפלגת העבודה ומפלגת התנועה, השיג בקלפי את ההישג הגדול שלו ב-23 שנים מאז נבחר יצחק רבין זיכרונו לברכה לראשות הממשלה ב-1992. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, גם המחנה העצום והרב שלנו. דרכנו צודקת, חובתנו למצוא את הדרך ללב העם ולהשלים ניצחון מלא בפעם הבאה. אני מביט בכם ומתחייב שנוכל למשימה הזו. בעזרת השם, ארכיב את הממשלה הבאה. ועד אז, נוביל אופוזיציה שקולה ואחראית. קצת יותר מ-4 מיליון. קצת יותר מ-4. חבר טיבי, נא לשבת. נא לשבת. 20 מיליון שקל. חבר הכנסת טיבי, נא לשבת. קצת יותר מ-4 מיליון אזרחים ישראלים הצביעו בבחירות. אנחנו ננהיג מחנה של יותר מ-2 מיליון מצביעים שרצו שינוי ותקווה. ובשם המחנה הזה אני מזהיר אותך היום, אדוני ראש הממשלה. אם תרים יד על בג"ץ של משה לנדוי וחיים כהן, שמעון אגרנט ומאיר שמגר, מנחם אלון ואהרון ברק, אדמונד לוי ומרים נאור, תמצא אותי עומד מולך ומחנה עצום מאחוריי. לא ניתן לך, אדוני ראש הממשלה, לא ניתן לך. חברת הכנסת רגב, אני קורא לך לסדר בפעם השנייה. לפגוע בישראל היהודית והדמוקרטית. בשם המחנה הזה אני מזהיר אותך, אדוני ראש הממשלה, אם תרים יד על התקשורת החופשית שמנחם בגין שמר על עצמאותה בכל כוחו, תמצא אותי, אדוני ראש הממשלה, עומד מולך ומאחוריי מחנה עצום. לא ניתן לך לפגוע בישראל החופשית. והעיקר, אדוני ראש הממשלה, העיקר, אם תרים יד על מיעוטים בחברה הישראלית כפי שעשית במערכת הבחירות האחרונה ותדבר עליהם ועליהם כפי שדיברת ביממה האחרונה לפני פתיחת הקלפיות, תמצא אותי עומד מולך ומחנה עצום מאחוריי. לא ניתן לך לפגוע במורשת נביאי ישראל. לראש ממשלת מדינת היהודים אסור לדבר כך אף פעם על בני אדם, אף פעם על אזרח מאזרחי ישראל. לראש ממשלת מדינת היהודים אסור להפלות אזרחים מטעמי גזע, דת, נטייה מינית או צבע עור. חבריי וחברותיי חברי הכנסת, היום, בדיוק לפני 67 שנה, ב-14 במאי 1948, בשעה 16:00, ערב שבת, הכריז דוד בן גוריון על מדינת ישראל. היה במעשה הזה כל מה שאין היום. אומץ של מנהיג שהבין שמנהיגים חייבים לשנות את ההווה והעתיד ולחולל היסטוריה. הזהירו את בן גוריון שצבאות ערב יפלשו מיד וישמידו את המדינה שבדרך. שזה לא הזמן למעשה מדיני גדול, שצריך לחכות, שעדיף לדחות. היה במעשה הכרזת המדינה גם סיכון פוליטי אישי גדול לבן גוריון. רבים מחבריו הסבירו לו שזה לא הדבר הנכון לעשותו ושהוא לא ישרוד את כיסאו, אבל זה לא עניין את בן גוריון. כמנהיג הוא לא ראה לנגד עיניו את עצמו אלא רק את עמו. הוא לא חשש מהישרדותו בכיסא אלא בחר בתקומת עמו ובשגשוגו. הוא ראה את הסכנה אבל בחר בתקווה. הוא הבין שיהיו קשיים עצומים אבל החליט שההזדמנות גדולה ובלתי חוזרת. מה מכל זה מזכיר את מה שעשית ב-9 שנות כהונתך, מר נתניהו? מתי תבין שטובת המדינה חשובה מטובתך האישית? מתי תבין שתקומת עמך ושגשוגו חשובים יותר מהישרדותך בכיסא? מתי תבחר בתקווה ולא תתמכר לסכנה? כמה מצער הוא המרחק בין אז להיום, כמה רחוקה תפיסת המנהיגות מזו של אז לזו שהיום. ואני אומר זאת כמי שמתכוון להיות ראש האופוזיציה של כולם. האופוזיציה שאני אוביל היא קואליציה
של חובשי כיפה וחילונים, מזרחים ואשכנזים, יהודים מוסלמים, נוצרים, דרוזים וצ'רקסים, אזרחים מהנגב ומן הגליל, מהמושבים ומן הקיבוצים, מהערים הקטנות והגדולות. אופוזיציה שלא תאפשר לך, אדוני ראש הממשלה, למחוק את מגילת העצמאות ממורשת עמנו. אנחנו נוביל ביחד אופוזיציה שלעולם לא תהיה נגד מדינת ישראל, שמאמינה במדינת ישראל, בעתידה, בשגשוגה ובאזרחיה. אופוזיציה שמתפללת וחולמת על שלום המדינה וביטחונה, על שלום אזרחיה ורווחתם, ונושאת בליבה כל יום את התפילה לשלום המדינה. בשמם של 59 מנהיגות ומנהיגים בבית הזה, אנחנו נהיה אופוזיציה לממשלה. נוביל אופוזיציה שיהיה לה רק סדר יום אחד. מהו הדבר הטוב והנכון לעתיד ישראל? והדבר הטוב והנכון לעתיד ישראל, אדוני ראש הממשלה, הוא שממשלת הקרקס הזו שהקמת ברגע האחרון ועל חודו של קול לא תושבע כלל, ואם תושבע היום לא תאריך ימים. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת יצחק הרצוג, ראש האופוזיציה המיועד.